76 נשים ערביות נרצחו בעשור האחרון. בסוף השבוע יזמה ועדה למאבק ברצח נשים בחברה הערבית אירוע מחאה במטרה להעלות מודעות ולהיאבק ברצח הנשים. שיירות רכבים יצאו מ-28 יישובים ערביים בארץ תחת הסיסמה אנחנו מסרבות לתת לגיטימציה לרצח נשים. קבוצה של ארגוני נשים, 13 במספר, והתאגדנו והקמנו ועדה למעקב בנושא של רצח נשים בישראל, רצח נשים ערביות, והיום זה אחת מהפעילויות, בעצם גולת הכותרת. אנחנו כבר חודשים מתכננים את המצעד הזה, קראנו לזה מצעד החיים, והרעיון הוא ששיירת מכוניות מחאה נגד רצח נשים ערביות תצא מהדרום עד הצפון ויהיה עצרת כללית במרכז, בכפר קרע, והאמירה היא אחת, לא לרצח נשים וכן לחיים. במצעד נכחו גם משפחות הקורבנות אשר דורשות את מיצוי הדין עם הפושעים שרובם עדיין חופשיים בשל אוזלת ידה של המשטרה. אוכתי נאטלת, אוכתי עמרה עביר אבו קטיפן. נאטלת עמרה 33 سنه لهلا بدنا نعرف شو السبب ليش انقتلت ايش انقتلت مين قتلها ولا شيء يعني مش عارفين حتى السبب ايش القتل وايش ولا حتى الحكومه مش معنيه تعرف يعني شو فكرك يعني لو بدها تعرف الحكومه تقدر تعرف بس الحكومه مش معنيه بفقدانك يا ابنتي الغاليه هالا هالا فؤادي يعتصر من كثره الحزن والاشتياق فمهما قلت وصرخت لن اعبر عن ما بداخلي ولكن يجعلك الله من في جناته ونعيمه انت وكل ضحيه فارقت الحياه غدرا واشد على ايدي الجميع لنرفع عاليا ونقول كفى للعنف كفى للصمت كفى لقتل النساء. نسالت الاسئله ما قدم لما عزلت يدا של המשטרה او خسر انيان تكشورتي. פחות מיממה אחרי המצעד נגד אלימות כלפי נשים בחברה הערבית, נרצחה מונה מחגנה בת 29 מהעיר אום אל-פחם. הרצח המזעזע שנעשה לעיני ילדיה לא הצליח לעניין את האורחים בגופי התקשורת הישראליים. במהדורת החדשות של ערוץ 2 באותו יום בחרו שלא לציין את הרצח. ערוץ 10 לעומת זאת סיקר את המקרה בסוף המהדורה, לא לפני שדן בנושאים חשובים לא פחות, כמו מדורות לג בעומר שיצאו משליטה, חיפוש אחר המזרחי שעל השטר והפוני החדש של אובמה. גם העיתונים הנפוצים לא מיהרו להביא את סיפור הזוועה ביום שלמחרת, והסתפקו באזכור מוצנע בתוך העמודים הפנימיים.